הוא קנה אותם בזול, הן היו מלאות בחול, הוא ניגע אותם בספיר כל שעתיים, האכיל אותן מרק, כשהגיעו הוא שתק, הוא לקח אותן לסרט כל יומיים. אבל יום אחד הוא קם, עדיין מנונן, חיפש למגפיים בארון, ובמקום שהן היו רק גרביים נשארו, שסיפרו לו את הכל בהיגיון, שנעליים קונים מהר וגרביים לא חסר, אך מגפיים ומכנסיים שתמיד קונים קומפלט, קשה מאוד להשיג אותם כעת. מצונן וגם עייף וכולו מודע לעומק הצרה, כששאל עובר משב אם ראה את מגפיו, רק מתוך נימוס נשמיט את התשובה. ברוך תר בכפר ועיר במצב מאוד שביר, הדיפרסיה במוחו השתוללה, כשפנה חסר אונים למדור חיפוש קרובים, התרכז עליו פקיד הקבלה. נעליים קונים מהר וגרביים לא חסר, אך מגפיים ומכנסיים שתמיד קונים קומפלט, קשה מאוד להשיג אותן כעת. שם מילת המניע, הוא גילה עקבות שלא נעשו מזמן, ופתאום בין השיחים הוא שמע שם לחשושים בזרועות, בחור אחר ראה אותם, לא ידעו מה לעשות, אם לצחוק או רק לבנות, מה שלא יהיה הוציא את המטפחת, ואת ההוא לצד לקח ושלף את האקלח שירה עליו כדור אחד בפחד. נעליים קונים מהר וגרביים לא חסר, אך מגפיים ומכנסיים שתמיד קונים קומפלט, קשה מאוד להשיג אותם כעת. אז ההוא אמר, הוא קיבל את הסמיכה והלך הביתה בלי לעשות חוכמות, ומאז ועד היום גם בגשם גם בחון הן תפורות אצלו ישר לעצמות. נעליים קונים מהר וגרביים לא חסר, אך מגפיים ומכנסיים שתמיד קונים קומפלט, קשה מאוד להשיג אותם כעת. ואם אתה לא מאמין